המכסה לקחת. כן, בהחלט. יש פה איזה חנות שאולי... כן, יכול להיות. יש גם כאלה אוניברסליים שהם לא נכנסים דווקא פנימה, יותר הם באים עם גומיה כזה, יש כל מיני גוונים, אדום, כחול, סגול. אתה מנקה כמובן את כל הזה לפני... עכשיו אתה רואה? כן. מסיר שומנים, מנקה, מלטש, ברור, מה זה אני? אני יכול עכשיו... כמו חדש, שימו לב, לפני ואחרי שמיים וארץ.